תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. לומדים היום בעזרת השם, עמודים א', ת', ק', כ', ז', א', ת', ק', כ', ח'. אנחנו נמצאים, נשאר לנו עוד עמוד ת', א', ת', ק', כ', ו', בחלק י' וד', מאות נ' ז'. ונמצא שיש זיווג שאינו שלם. איפה? באבא ואמא. למה הוא לא שלם? לכאורה, הזיווג הוא תדיר, זה לא פסיק. הוא בקומת נשמה. והיות הוא בקומת נשמה באבא ואמא, במצב הקבוע, אז הוא אומר שהוא לא שלם. כי שלמות היא קומת חיה, מוחין דהולדה. זה מה שכותב בפרשת לך לך, לא תמה, כאן מתחברן. אלא מתחברן ודאי. לומר, שלעולם לא מתפרשן, הם לעולם לא נפרדים זה מזה, אבא ואמא, כי נקראים רעים. רעים שאינם מתפרדים זה מזה. זה שונה מאהבת הדודים, כמו שלמדנו בהסתכלות פנימית בחלקיות. יש אהבת רעים, יש אהבת דודים. אהבת רעים זה בקומת נשמה. אהבת דודים זה בקומת חיה. אומר על אבא ואמא בקביעות שהם מבחינת רעים. דיינו שלא מתפרשים זה מזה. כדי איתה בפרשת ויקרא, ולא שייך לומר, כאן מתחברן, שנראה שיש זמן שאינם מחוברים. לא צריך לומר שהנה כאן הם מחוברים. למה? כי הם תמיד מחוברים. זה ודאי מחוברים הם תמיד. גם בזיווג דודים, שהוא זיווג אל מוכנית לחוכמה, הזיווג דרעים לא נפסק. זיווג דודים זה אהבה. היא באה לבסיס של זיווג רעים. לכן גם כשיש אהבה, יש עירה. אי אפשר אהבה בלי עירה. ולא לקד, קד מתחברים. אלא לומר, כשמתחברים, חיבור שלם, מה זה זיווג, חיבור שלם? זיווג על מוכנית ההולדה, שיש זמן שאינם שלם, דיינו שיזדווג. על מדרגת נשמה, אבל לא על מדרגת חוכמה. עוד נולחת. וכאשר הזיווג שלהם, השתקחו ברעותה. נמצאו ברעות. דיינו. הרצון המתגלה במצח, הוא מתפשט את המזל. אשר על ידו זיווג חוכמה ובינה. דמזלה, תליה זיווג הדילון. דבמזלה, זיווג ברכה הוא על המזל. על המזלה, נכנס תוך ערך חמפין. ושם מזדווג לצורך הבבים. אז מה הכוונה שהברכה הזאת תלויה במזל? תלויה במזלה, בשערות, שעליהם צריך לעשות את הזיווג. כאן נזכר בפרשת החרמות. עוד נומתת. ואפשר דברכה וחרות, ולקיימה כולה. שלושה אלוהים. בנה חיה ומזונה. בנה היינו ברכה. להפקה ברכן למטרוניתה על ידי היסוד. כדי קטני אחר. אז מה זה בנה? הוא אומר שזה ברכה. לתת ברכה למלכות על ידי היסוד. מה זה מזונה? מזונה היינו חירות. חיה היינו לקיימה כולה. זה נקרא בנה חיה ומזונה. ברכה, חירות וקיום. ושלושה אלו לא בזכות טל ימילתא. דיינו חסד, לא תלויים בבחינת החסד, אלא במזלה תעלי. בזיווג על בחינת המזלה, בעליית הבבים על ראש דער חלפין, ואז השערות, חלפין עולה לעתיק, ואז השערות נכנסים פנימה לתוך הראש, והמלכות שעליהם עושים את הזיווג, זה דווקא לא התפארת דער שעולתה לראש דער, אלא על המזלה. על המלכות מצד השערות.
לכן הוא אומר לה, במה זה נטליה מילתה, זה חיבור הדילון, לאפר כמה לך היום מזון. לאן מה דעת? ומשם נמשכים למלכה קדישה. וכדן כתיב בהתרה שיתרה לו אמו. נסות שישה קצוותיה מתפשטים ומהירים בו, בכל שש קצוות, קצוותיו. וזה עניין, התפשט בסתרוי, ונפקין מבוין ונחלין שבתוך הבינה. והי, בן, ירי תחסנתה דאבוי וימי, שיורש את המוחין דחוכמה, שזה החסנתה שהוא יורש. וגם חסדים של האם והאב, גם ראות וגם אהבה. וטרן איטרין דה, הבו גניזין באבא ואמא. ואשתה הירית לו, מהבן יורש את אותם בית איטרין שיש באבא ואמא, כדי איתה בהתרזות. מראה בפנים, עוד נון תטא או פנימי. לאו בזכות טליה מילתא דהיינו חסד, אלא במזדה וכו', בסוד שישה קצוותיה מתפשטים ומהירים בו. כך כתוב למעלה, מפרש לנו בעל הסולם, זה צוקה. כמו שנתבר לעיל בדיבור המתחיל, הבינה מתפשטת. שבחינת מוכין דנשמה שהם לקיום והעמדה, נמשכים מגר דבין. אז על מה מדובר? על זיווג אבא ואמא, שהם בקביעות, יש להם קומת נשמה. אנחנו עוברים לעמוד א' ת' ק' כ' ז'. שהם בחינת אור חסד. חסדים מחוסים מהארת חוכמה. והם בחינת זכותה. להיות המוכין להם זקים מאוד. מה זה זכות? זכות מהרצון לקבל. אם אין רצון לקבל, אז אין גם חוכמה במדרגה. ואין שום צמצום יכול לפגוע בהם. אומנם. בני חיה ומזונה, הכוללים בית מיני שפע, שם ברכה וחירות, ולקיים הכולה. שזה גם חסדים וגם חוכמה. לא יוכלו לבוא בגר דבינה. למה? כי בגר דבינה יש רק חסד, רק קומת נשמה. אז אי אפשר שהקומה הזו של ברכה חירות, ברכה וחירות לקיים הכולה, יבוא רק מקומת נשמה הזאת, מאבא ואמא. אלא מבחינת עליית אבא ואמא לגר דרך אנפין. וזו הנקודה שחייב להיות עלייה, ששם במקום דרך אנפין הם מזדווגים. על מה? האם על התפארת שעלתה לראש דאריך? לא. למה? כי זה מלכות של צמצום ב'. הם צריכים מלכות של צמצום א'. מאיפה? מאמן דמזלה. לכן הם מזדווגים על אמן דמזלה. ואז יכול זירנפין לקבל גם מזלת דבינה, שם המשפיע מערת חוכמה. ועל כן יש לו לזירנפין בית מיני השפע. היה שם את זה. איזה בית מיני השפע? גם חסדים וגם חוכמה. כמובן שבבק. עוד סמך. אז מה הוא לימד אותנו כאן? אגב בנקודה אחת. נאמר פה הרבה במותת, אנחנו עוד נדבר מזה. אבל פה דיבר איתנו על נקודה אחת. שבא לך יום מזונה. לא מספיק שזה ברכה וחירות ולקיים הכולה, לא מספיק הקביעות. צריך יותר מהקביעות. ולכן הוא אומר, זה תלוי במזל. מה זה נקרא תלוי במזל? בכך שיש זיווג על בחינת מזלה, שזה בעליית עולמות. לא במצב הקבוע. עוד צם. והעניין הוא,
והעניין הוא כי סדר אצילות תפארת למטה מחסד וגבורה. הרי יש לנו חסד זה בקו ימין, גבורה בקו שמאל, ותפארת באמצע למטה משנה. ועל ידי זיווג זה יורש את אביו ואימו לעלות למעלה על חסד וגבורה. בסוד שורשם הגנוז בהם. היתרה דייקרי חסד ויתרה דייקרי גבורה בית יתרות. יתרה דחסד ויתרה דגבורה בית יתרות, ונמצא למעלה מהם ויונק משור שהם הגנוזים בתוך התפארת, אשר ירשם עתה הבן מאביו ואימו וירש מקומם. ואז יקרא, ברגע שיורש את בית היתרות, יקרא בן חורין. למה? כי אינו משועבד לחסד והגבורה, הוא עלה למעלה מהם. אלא למי הוא משועבד? לאבא ואמא. הוא לא משועבד לחוסר שלמות. אלא הוא משועבד למקום השלמות. אלא לאבא ואמא, אבל אותו למעלה עליהם. על חסד וגבורה. ואין מגיעים שם הקליפות, אלא חירות בסוד היובל, דהיינו מדרגת נשמה. אם כך, מה זה הבן חורין? אומר שיש בית מיני שפע. במוחין האלה של אב יש בית מיני שפע. על איזה אב מדובר? לא אב הכללי של צמצום א', אב של זעיר אנפין. הרי כאשר עולים למדרגת חיה, אז אב אבים העולים לא יקבל מדרגת חיה. ואז הזיווג הזה נמשך למדרגת חיה עוד מראש הסג, נמשך לעתיק וערך אנפין ואבא ואימא וזון ונשמות צדיקים. אז אנחנו באים לבדוק מה כל אחד מקבל. אז עכשיו הוא רוצה לדבר על הבן. הבן יהיה במצב הזה בן חורין. הוא שואל, מה זה המושג הזה בן חורין? אז יש בית מיני מוכין, במוכין האלה דאב של זירנפין. א', זה חוכמה ובינה של המוכין. מה אנחנו יודעים בעולם הצילות על חוכמה ובינה? שמתוקנים בממדי צלם. אז זה בחינה אחת שלו. מה נמשך מזה? התענוג והחירות. למה? כי הקליפות אין להם אפשרות להתאחז בממדי צלם, כי זה כמו מקום סגור, כמו בחירות ממלאך המוות. הקליפות לא יכולות להאחז בו. חסדים מחוסים. ב' בוחרים הבית שלו, הם בחינת הממדי צלם, ששם יש הערת חוכמה מזד הבינה. מה נמשך משם? ברכה ותפנוקי מלאכים. שזה המוכין של של החוכמה של הבית איטרין שיש לזעיר אנפין. אם אנחנו רוצים שהזעיר אנפין תהיה לו שלמות, הוא חייב את שני המוכין הללו. לא די שיהיה לו עינוגה וחירות. לא די שהוא יהיה בעל חירות, דיינו מדרגת נשמה. צריך גם מדרגת חוכמה. צריך גם תפנוקי מלאכים. גם את הבית איטרין. מאיפה הוא מקבל את הגילוי הרעת חוכמה, כדי שיהיה לו כוח להוליד? מהבית איטרין. אז מאבא ואמא הוא מקבל את הנשמה, ומהבית איטרין הוא מקבל את החוכמה. ואז הוא נקרא בן חורין. נראה הוא צמח למטה. עוד צמח, יורש את אבא ואמא לעלות למעלה. על חסד וגבורה, בסוד של שלום הגנוז בהם וכו'. ואז יקרא בן חורין כי אינו משועבד לחסדים וגבורות. לחסד וגבורה.
למה לא משועבד? כי הוא למעלהם. פירוש. כי המוכלין האלו דאב, שעל זה אנחנו מדברים עכשיו, כן? שזירן פין עולה למעלה, יורש גם מקבל מהזיווג הזה על המזלה של מוכלין דאב. כי המוכלין האלו דאב, כשנמשכים לזירן פין במקומו, הם מתלבשים בו, בלבושים דמם למצדיק. איך הסדר בימים למצדיק? קודם הם, דיינו חסדים מחוסים. שגר דמוכין שם חוכמה בין המתלבשים בימים דצלם. דבר אחד. זד דבינה, זד דמוכין, שם הדת, הנקרא בית איטרין, הם בחינת למד דצלם. למד דצלם כבר אפשר לקבל להרת חוכמה. ונודע. שמבחינת מהם דצלם לא יוכל לקבל מבחינת הערת חוכמה. למה? יש איסקדחיה. יש תיקות של חסדים מחוסים. כמו יעקב ולאה. כי שם היהוד, שזה המלכות, לא נפיק מהאוויר לעולם, לא יוצאת מבחינת אוויר, ותמיד נשאר אוויר מבחינת חסדים. אלא הוא הכוונה זירנפין, מקבל חוכמה מלמד דצלם. שם זד דמוכין, נקרא בית איטרין כנודע. וזה המאור שעל ידי זיווג זה יורש את אביו ואימו. לעלות למעלה על חסד וגבורה, בסוד שורשה מגנוז בהם. כך כתוב למעלה. מפרש. כי בית איטרין הם השורשים דחסד וגבורה גנוזים באבבים. למה זה נקרא בית יתרין הגנוזים שם? אנחנו למדנו את ההגדרה של הדעת ככזו שזה חסד המצוי בבינה. ואם אבבים הם בינה, ותפארת עולה לבינה, אז יש בה את כוח הדעת, שזה בית האיטרין האלה, חסד וגבורה, השורשים של חסד וגבורה. דיינו זאת שלהם, שהם שורשים לחסד וגבורה. כי מי השורש לכל הזאת? שורש לכל הזאת, לכל הזירנפין ונוקווה, זה הזאת הבינה. אז כאשר הם עולים למקום הבינה ומשמשים שם כזאת, אז הם הופכים להיות כמו זד הבינה, הדעת. אני אומר כמו זה, כי זה לא בדיוק, אבל זה כמו זד הבינה, ולכן הם נקראים שורשים לחסד וגבורה. אז אם התפארת יורש את זה, אם התפארת מקבל את זה, הוא עולה להיות למעלה מחסד וגבורה, כי הוא מקבל את השורשים שלהם. ואתה, על ידי הזיווג הוא עולה עוד למעלה מבית איטרין. דיינו לחוכמה ובינה שלהם. לא רק לשורשים של חסד וגבורה, אלא לחוכמה ובינה נקראים אחסנתא, זה אבא ואמא. המתוקנים במם דצלם. שפירושו, לא רק זד דבינה, הוא קיבל גם גר דבינה, אבל גר דבינה יש להם איז קדחיה, במם דצלם. שאין שם אחיזה לשום דינים וקליפות כלל. ואז יקרה בן חורין. למה? זה מדרגה החמישים כאשר גומר את זד הבינה. ועולה עוד יותר. כי זד הבינה זה בסוד, אנא בכוח, בסוד 49 מדרגות. כאשר קונה את המדרגה החמישים, כאילו קנה את כל המאה. ואז הוא נכנס לעולם החירות, לגרד הבינה. ואז יקרה בן חורין. כי אינו משובד, נחסד וגבור אלה לבא ו... אלא לאבא ואמא, בעלותו למעלה עליהם, ואין מגיעין שם הקליפות. כך כתוב למעלה. מסביר. כי בזד דבינה, שהם בית האיטרין, שהם שורשי החסד וגבורה דזירנפין, יש בחינת שיעבוד. למה? כי על זד דבינה, אמרו שדינים מתאר אמינה. זאת אומרת,
יש בה רצון לקבל. אומנם לא מחמת עצמה, אבל דינים יוצאים ממנה. זה אומר שבינה, דינים מתארן ממנה. אז מזה דבינה יש דינים, אבל לא מגר דבינה. וזה ודאי שיעבוד גדול לזירנפין, אבל מגר דבינה. אין אחיזה לשום דינים וקליפות לעולם, כנודע, שזכרות, זה מדרגת יובל. ועל כן בעלותו למעלה, עליהם, עליהם הכוונה היא, אל אבא ואמא, כמו שפירשנו למעלה, המושג עליהם, שאמרנו שעליהם זה על חזק וגבורה, אבל צריך להגיד פה גם על זה דבינה, אז יקרה בן חורין. כי אינו משועבד לחזק וגבורה, אז עוד פעם, כי אני לא יודע, אבל כן, בעלותו למעלה, עליהם הוא נקרא בן חורין בסוד היובל. מה זה יובל אם כך? יובל זה מציאות של גר דבינה. לכן שם אין דינים נאחזים, שם זה גם עולם התשובה. כמו שיש תשובה עוד יותר גבוהה בערך אלפין. בגלגלת דרך אלפין. עוד סמך אלף. ואפשר. שבית יתרין אלו, הם הנהר המתפשט בצדדיו, שהיא הדלת אשר בהי, שנתפשטה למעלה, ולמטה בשני הצדדים. והיינו נהר יוצא מהעדן. כי היוד שהוא העדן, נתפשטה לכאן ולכאן. למעלה ולמטה. ונעשה דלת. כדאית בפרשת ויקרא. והצד השלישי אשר בהי, הוא התפארת שנתעברה והיה בתוך מאה. ואחר כך יצא לחוץ בסוד ו' שבשם. והשני הצדדים הם חסד וגבורה, גנוזים. והתפשט בסתרוי, בצדדיו. והורישם לבן הנחמד. עוד סמך אלף הסולם, אור פנימי. בעמוד הקודם, בעמוד א' ת' קוף קו זין בטור ב'. אסביר על מה שכתוב, נהר יוצא מעדן, כי היוד שהוא העדן, נתפשטה לכאן ולכאן, למעלה ולמטה, וכו'. והשני צדדים הם חסד וגבורה, הגנוזים וכו'. פירוש. היוד דהוויה הם אבא ואמא אלוהים. שיוד היא אבא. והמילוי וו דלת דמילוי יוד הוא עם העילה. עוד פעם, יוד ההוויה, אבא ועם העילה. יוד הוא אבא, והמילוי של יוד, איך כותבים יוד? יוד ועבדלת. אז מה זה המילוי של יוד? ועבדלת. אז מי זה ועבדלת? עם העילה. זה יוד השם הוויה. היי דהוויה הוא יסוד.
אשר היוד שבקרן הזווית של ההי מלמעלה הוא ישראל סבא. וההי עצמה היא תבונה. כמו שנדבר בדף תף תף פייטת, עוד ממיין שם. ועדן הוא הבעילה שהוא יוד. ונהר יוצא מעדן הוא יסוד. שמי דה הבעיה. כאן נזכר לעיל. זה יודקן. אז מי זה עדן? אבא אלה. שזה מבחינת יוד. אז יש אבא ואמא אלהין ויסוד. אבא ואמא. זה היוד, שהם יוד וו"ד, אבא יוד. וו"ד שהמילוי זה אמא, אלה. והיוד, שהוא נבלע בתוך אמא, שהוא נקרא ישראל סבא, הוא היוד שבתוך הדלת, בתוך ההי, סליחה. שהרי זה התבונה. אולי. נראה את זה בציור יותר קל, לראות. אז הוא אומר לנו שיש יוד, וו, דלת, ו... היי. אז איך הוא מחלק זה? הוא אומר ככה. היוד הזאת, הראשונה, היא נקראת אבא. וו דלת נקראים אמא, אילה. זה נקרא אבא, אילה. יחד הם נקראים אבא ואמא, אילה. היוד הזאת היא נקראת ישראל סבא. בשאר ההי אני לוקח גם את היוד למרות שהוא לא אמר יש פה עוד עניין. אבל שאר ההי חוץ מהיוד שבלוע היא נקראת תבונה. ויחד איך הם נקראים? יסוד. וכולם יחד הם בינה. שלמעלה זה גרדה בינה, ולמטה זה זדה בינה. פה נמצא עולם החירות. באבא ואמא אלהים. פה נמצא החירות באבא ואמא אלהים בגרדה בינה. ומי זה עדן? זה בחינת עדן. אבא ואמא, אבא אלה. שהוא יוד. ונער שיוצא מעדן, הוא יסוד. זה נהר היוצא מעדן. הוא מובא בזוהר, בעניין כתיבת השם הוויה שמתחילה כותבים יוד שבקרן זווית, של ה-A. ואחר כך כותבים קו מושכב למעלה, זאת אומרת, איך יכתבו את היוד? קודם כותבים יוד. אחר כך קו מושכב מלמעלה, קו מושכב מלמטה. אבל היוד הזאת, כותבים אותה קודם. ואחר כך מחברים היוד עם הקו המושכב לרחבו, למעלה. לא ככה. יוד בקרן זווית של ה-A. אחר כך כותבים קו מושכב למעלה, אחרי קו מוקם ועומד למטה מן היוד. אחר כך מחברים היוד אל הקו המושכב לרוחבו, למעלה. אחר זה מחברים היוד עם הקו העומד מוקם לאורכו מהיוד. אז הוא אומר, עושים ככה. רושמים קודם כל את היוד. אחר כך עושים קו למעלה. אחר כך עושים קו למטה. אחר כך מחברים את הקו למעלה. אחר כך מחברים את הקו למטה. ואז נעשה דלת.
ויסוד. ואחר כך כותבים וו, בלי ראש, תוך הדלת. כותבים וו בלי ראש. למה בלי ראש? כי זה כמו הזירנפין שנמצא בתוך. בתוך העין. אחר כך הוו הזה, זה הזירנפין שצריך להיוולד מתוך העין. שזה זירנפין בעיבור הבינה, שהיא יסוד. אחר כך נולד ויוצא מהדלת, שהיא וו, בראש, לשם הוויה. אז יוצא וו בראש, אחר כך מתוך ה' הזאת, מתוך ה' הזאת, מולידים את בחינת, יש לנו פה י' כ-ה', יהיה לנו פה ו', שזה יהיה ו', כן? זה יהיה ו' לשם הוויה. יש לו גם בקצה, מתוך הקצה שלו, אחר כך נולדת הנוקבה, שיהיה. עוברו הדברים. זה הכל ציורים. מה רוצה להגיד בציורים הללו? אז כתבנו כך, כתבנו אחרת. מה זה אומר? עוברו הדברים, כי יסוד דהוויה מלביש על נהי דהווים. כנודע, ולפיכך נבחן לנהר יוצא מעדן. כי המסר דחזה מוציא אותם לחוץ ממדרגת הבבים. רוצה לומר, שכאשר אנחנו מסתכלים על מדרגת הצילות, אז איך הצילות בנוי? יש לנו את בריח התיכון. של הריחן פי. עד מקום הפרסה. אבא ואמא, שהם מדרגת הבינה, הם מתפשטים. אבא ואמא כוללים. הם מתפשטים ממקום הפה דאריך עד מקום הטבור דאריך. מהחזה, שהוא גם החזה של אבא ואמא, מקום החזה, ששם סיום האורות, מתפשטת בחינת יסוד. והוא אומר לנו שהיסוד הזאת, הוא נקרא נהר היוצא מעדן. כי מי זה עדן? אבא אילה הוא בחינת עדן, כי הוא מייצג את החוכמה. כמובן שהוא יהיה חוכמה רק שתהיה עלייה לראש דרך חנפין, אבל הוא נקרא עדן. והנהר הזה הוא יוצא מעדן. למה הוא יוצא מעדן? הרי באבא וימא יש חוכמה, אבל למה הוא יוצא מעדן? כי הוא רוצה חוכמה. כי אבא וימא, אבא וימא האלה, יש חסדים מחוסים. ואם הוא רוצה להשקוט את הגן, שהגן זה המלכות שתהיה למטה, אז הוא צריך מדרגת חוכמה. ולכן הוא יוצא מבחינת אבא ואמא, שהם חסדים, כדי לתת חוכמה אחר כך לזון. כי המסך דחזה מוציא אותם לחוץ ממדרגת אבא ואמא. זה המסך דחזה, שנמצא פה, מוציא טיסות מחוץ לאבא ואמא. והנה עיקר הנהי, דאבא ואמא, שעליהם מלבישים היסוד. שאם היינו רוצים לצייר, היינו אומרים שיש פה חבד, חגת, נהי מצד דאבא ואמא. אז הוא אומר שיסוד הם מלבישים על התני. אני כתבתי תני כי זה יותר מדויק קצת, אז הם מלבישים על התנהי. הוא היסוד. למה יסוד? כי היסוד הוא קו אמצעי של הנהי. אז לכן הוא אומר שנער יוצא מעדן מלביש על בחינת היסוד, שהוא הקו האמצעי והוא העיקרי
בעניין הנהי. אז היסוד מלבישים על היסוד. כשהנהר יוצא מעדן, מלביש על היסוד של אבא ואמא, ואבא ואמא נחשבים על העדן. ונמצא שהיסוד כוללים בית היסודות, זה אבא ואמא. שבחינת היסוד דאמא, היא קצר ורחב. מה זה יסוד דאמא? מצד אמא עצמה, יש לה חסדים. אז היא קצרה בחוכמה ורחבה בחסדים. אז היא קצרה, וזה הסוד הקו המושכב למעלה בגג ה' לרוחבו. שהרי את ה' הזה, רשמנו כך, שהוא מבחינת יהוד. ויש לנו את הקו המושכב מלמעלה. ואת הקו למטה. אז הקו המושכב מלמעלה, הוא בחינת הרחב. זה בחינת החסדים. ובחינת יסוד האבא הוא צר וארוך, וזה יסוד הקו המוקם לאורכו מצד הימין דה. אז לזה הוא קורא, לקו הזה, בתוך יסוד שיהיה, שכמובן יש בה גם וו. אז לבחינה הזאת, הוא קורא יסוד אימא. מבחינה הזאת יסוד אבא. והקו של ה-A, שהוא לאורך, הוא יסוד אבא. והקו לרוחב הוא יסוד אמא. וזה אמרו ה-A, היוד מתפשט לכאן ולכאן, למעלה ולמטה, ונעשה דלת. כך הוא אומר למעלה. למה הוא מתכוון? שאותה יוד הזאת, שמתחילה את ההי של יסוד, היא מתפשטת למעלה כיסוד אמא, ולמטה כיסוד אבא. וזה נותן לנו בהתחלה את הדלת, את הדלת של ההי. מסביר כי היוד, שהוא ישראל סבא, מי זה היוד? היוד זה זה. הוא ישראל סבא, בלי תבונה. כי תבונה זה שער ההי. זאת אומרת, היוד, שהוא ישראל סבא, נתפשט בבית צדדים. איזה בית צדדים? נתפשט למעלה בקו המושכב לרוחבו. שהוא היסוד אימא. מבחינת חסדים. מכונים הרחבה. יסוד אימא. אבל הן מבחינת קצר, מערת חוכמה. למה? כי חוכמה מכונה עריך כנודע. ומצד הבית התפשטה מבחינת גבורה. מה זה גבורה? שהוא הקו המוקם לאורכו. מחמת היוד. ואף על פי שהוא עריך, דיינו מבחינת חוכמה. מכל מקום, כיוון שהוא קו צר, ואין בו הרחבה כלל שפירושו חסדים. על כן נקרא גבורה, דיינו רק השלמת כלים, ולא אור, שאני נמצא למטה מחזה. והרי, אבל זה עניין צדדי. מה העיקר אנחנו רוצים להגיד? שהאי הזאת כוללת יסוד אבא ויסוד אמא. יסוד אבא הקו לאורך, יסוד אמא הקו לרוחב. ושניהם יוצאים מהיוד. וזה אמרו ואפשר, שבית יתרינלו הם הנהר המתפשט מצדדיו, שהוא הדלת אשר בהי. מה זה ואפשר? הוא אומר, מי זה בית יתרין? מה זה בית היתרין האלה? בית היתרין זה יסוד אבא, יסוד אבא ויסוד אמא. הוא אומר, בית היתרין האלה הם הנהר המתפשט בצדדיו של היוד. והיוד הזה מאיפה היא נובעת? היא השלחה של העדן. זה כמו העדן שנמצא באבא ואמא. כי הרי אבא ואמא איך בנויים? אבא ואמא בנויים כיוד. שלמדנו שהיוד הזאת בנויה כך, שהיא מבחינת יוד, יוד,
וו ודלת. אנחנו למדנו, היוד הזאת, זה אבא, זה עדן. זה אבא. אבא אילה. ואבא ודלת האלה, הם בחינת אמא. אמא אילה. אז היוד הזה, ההשלכה של היוד הזה, היא שנותנת כנגדו ליוד הזה של ישראל סבא. אני כתבתי פה ככה, ישראל סבא. לכן הוא אומר שהיוד הזאת, שיש לך של היוד הזאת, זה כמו הנהר, הבית איטרין, היוצאים מעדן. אבל באמת זה לא עדן ממש, זה השלכה של עדן, כי עדן נקרא אבא אילה, שהוא חוכמה, אבל פה הוא לא יכול להתגלות. והגילוי שלו הוא בזה שיוצאים ממנו יובלים. ואם יוצאים, פה לא יוצאים ממנו, כי הוא חסדים מחוסים. אבל ביסוד, שהוא זד הבינה, כן יוצאים. כמובן שהם לא מתגלים עדיין פה, הם יצטרכו לעלות למעלה, אבל מהתכונה של יסוד תצא אותה חוכמה. כלומר, שאלו החסד וגבורה מרומזים בבית הקווים של הדלת, אשר בהי הם מבחינת בית איטרין גניזין דיירית זירנפין מהבבימה, שיורש זירנפין מהבבימה. איך הוא יורש אותם? מכיוון שהם יסוד אבא ויסוד אמא, זה מה שהוא יורש מהם. שמהם באים המוחין דהולדה. שם השפע שנקרא ברכה. וההפרש הוא מפירושו הראשון. כי שם פרש, הבית איטרין מבחינת הבבים הילאין גופיו. ואם הפירוש הוא מאבא ואם הילאין, אז אין הם יכולים לתת מוחין להולדה. למה? כי הם בחינת נשמה וחסדים מחוסים. דיינו, החסדים וגבורות מהבבים הילאים, שאותם יורש אז ירנפין, שהם זת דאבבים. שם פירש כך. וכאן פירש, הבית איטרין שהם מבחינת יסוד. אומנם אינו מסתפק אלא בפירוש דברי הזוהר. אם הם עוסקים במוחין דאבבים הילאים לזה ירנפין, או במוחין דייסוד. אבל אין כאן ספק במציאות הבית איטרין גופיו. כי יש בחינת בית איטרין באבבים הילאין, יש בחינת בית איטרין בייסוד. ועל איזה בית איטרין הוא מדבר? בית איטרין די ייסוד. שאת זה הוא יורש. למה? כי הוא צריך מוכין די חוכמה. ובמוכין, בבית איטרין של אבא ואמא הילאין, יש רק חסדים מחוסים מדרגת נשמה. אז הבית איטרין שאנחנו אומרים שהבן יורש מאבא ואמא, כשאנחנו מדברים על עליית עולמות ועל המזלה, ומזלה זה זיווג אל חוכמה, אז בית היתרין שהוא יורש, הם ממדרגת יסוד. כמובן לא יסוד במקומו, אלא בית עלייה. כי במקומו הוא נמצא למטה מהחזה, ובמקום החזה למדנו שזה סיום דאורות. אז ודאי שאם הוא למטה מסיום דאורות, אז לא יהיה לו אורות. אבל בית העלייה הוא יהיה אחראי למוחין דחוכמה. המדרגה של התכונה של יסוד, ולא התכונה של אבא ואמא. אז אם תגיד לי שהוא יורש פה באבא ואמא את בית היתרין, אז בית היתרין אלה נותנים רק נשמה. והוא מדבר איתנו על הבית היתרין שירש ממזלה. וזה צריך להיות מדרגת חוכמה, אחרת איך יוליד בנים. הבנה הוא אומר, זה הברכה. הבנים זה הברכה, איך הוא יוליד בנים. ולכן הוא תולה את זה, את כל הירושה של הזירנפין בבית איטרין, שהבן יורש מאבא ואמא את בית האיטרין, זה רק בית העלייה, שהוא מקבל את בית האיטרין, ואלה מתחילים להיות המוחין של זירנפין. כי על מה אנחנו רוצים ללמוד על המוחין של זירנפין? איך הוא מקבל מוחין? הרי במקומו עצמו הוא וק. וכשהוא יעלה למעלה, אז הוא יצטרך לקבל את המוחין שלו. מאיפה הוא מקבל את המוחין? כשהוא יעלה לאבא ואמא. באבא ואמא הוא יקבל מהתכונה של זד הבינה, שהם השורשים שלו, את בית האיטרין האלה,
שהם באים ממדרגת יסוד. זה ההתחלה של ההבנה מה זה בית היתרין, שעוד נדבר מהם הרבה. בית היתרין שיורש זעיר אנפין. כי יש לנו פה את כל העלייה הזאת, שאבא ואמא, הם מתחילים להיות, מבחינת האחסנתא, הם מקבלים את הכוח של המוחין וחוכמה, כשהם עולים לראש דרך אנפין. וזעיר אנפין שעולה למדרגת אבא ואמא, הוא מקבל מבחינת יסוד את בית היתרין האלו, ועליהם הוא עושה זיווג. לכן החסדים והחוכמה אצלו הם לא שלמים, הם לא בגר. אבל את זה עוד נראה בהמשך. שאלות חזרה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. במה תלויים בעל חיים ומזון? שאלה שנייה. מה יורש זעיר אנפין מאבא ואמא? תוסיף. ומה יורש מתחולת ישות? מאיזה מהם מקבל את בית היתרין להולדה? שאלה שלישית, מהו בן חורין? בסוגריים להסתייע בשאלה יוטט. בתשובה יוטט. שאלה רביעית, מהו הנהר היוצא מעדן? עד כאן היום, תודה רבה.